שבוע אחרי מותה, העובדת האלמונית של המאפייה הגדולה בירושלים עדיין שוכבת בחדר המתים מבלי שאיש יגיע לזהות את גופתה. תשמע, הכתבה שלי יורדת לדפוס גם אם זה לא מוצא חן בעיניך. זה השיבוץ האחרון שלו. ליה פטרקה, מספר עובד 535, ניקיון כללי. עושה הלוויה מכובדת כמו שמגיע לה. אני שואל אותם. באמת היית רוצה להיכנס, היית מביא פרחים. תחזור מתי שאתה רוצה. תגידי, באמת נראה לך שזה מה שחסר לי עכשיו בחיים, המסע ההשפלה הזה? מתי הגעת? תגידי, איפה הקונסול? אני הקונסול, נעים מאוד. תן לי להסביר לך משהו, אדון ממונה על משאבי אנוש. או, אתה לא במזרח וגם לא במערב. הילד לא יודע לי מה שלו. לא, לא, זה משפחה לא בסדר, אני אומרת לך. עכשיו רוצה שנביא את סבתא שלו להלוויה. אנחנו לוקחים פה וחד סיבוב. 1,000 קילומטר כדי לעשות את הדבר הנכון. Did you come here a lot with your mother? It was last time I see her. Look. Hi. איך חוזר הביתה?